שאלה ראשונה, אתה מקבל אותי בתור יועץ שלך? כן. שאלה שנייה, אתה מוכן לשלם על זה? כן. אם יש כן על שתי שאלות האלה, מותר. יש מילה סודית כזאת, נקראת נחוי. שאלה על העסק שלי. כן. תוכל לא החלטית, מקימה אותי מהכיסא לבחור לק 8 פעמים, ובסוף גם לא מקבלת החלטה. וגם זמן הטיפול נהיה ארוך יותר, שאני לא מספיקה ללקוחה הבאה. כן. עכשיו, אני לא רוצה להגיד לה נחול. אני כן רוצה להיות נחמדה. אוקיי. ולתת לה שירות טוב. אז תסבלי. באמת? אבל היא נחמדה, לא? זה התשלום שלך. רוצה שהלקוח הזה יישאר איתך? תסבלי. תקליטי אותי אומר את זה, ואז פשוט מתחצית להגיד. זה אותה תוצאה. עכשיו, אבל הלקוחה הזאת יש אחריה הרבה חברות. אז כשהלקוח הזה בא... יכולה להגיד להם שאני לא נותנת שירות. אז תתני לה שירות טוב, כאילו, הכל בסדר, מה הבעיה? תקומי 9 פעמים, לא 8. 10 תקומי. אין מה לעשות עם האנשים. יש מה לעשות, הבחירה תמיד... יש מצב לבחור בין 2-3 לצמצם את הבחירה? נגיד יש מבצע לזהר. הבחירה תמיד בידיים שלך. תעשו לפעם אחת. את בוחרת את הלקוחות, ואם משתלם לך להחזיק את הלקוח הזה אצלך, ואם אחרי הלקוח הזה באים עוד לקוחות, אז זה התשלום שלך, הכל בסדר. כאשר לקוח הזה בא, פשוט תכפילי את כמות הזמן שאת צריכה עבורה. כאילו, לא שעה, אלא שעתיים. זה אותי איתה, תהני. אם אותה ילדה בת 6, תגידי, את יודעת מה? יש לי כאלה דברים, חכי, זה שאתה אומר. כן, אני לא חי לי. היא באמת כזאת. זהו, צחקי איתה. צחקי איתה, הכל בסדר. צחקי איתה, הכל בסדר. היא בסך הכל ילדה בת 6, גם שרוצה משהו הכי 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 נוצץ והכי יפה. צריך סבלנות. ברור, צריך הרבה אהבה וסבלנות. אז תסתכל לראש, כן. וכאשר אני אומר אהבה, אני מתכוון לזה. אהבה זה לתת בלי שום רצון לקבל בחזרה. אני משתמש במילה אהבה במושג, במובן האחרון של המילה הזאת. בשאלה בקשר לארגז, כן. אני רואה שבן אדם סובל. אתה רואה שבן אדם סובל, אני לא מתערב. לא מתערב. לא כדאי. מותר, אבל לא כדאי. איך לקבל ממנו אישור לעזרה שלו? לשאול אותו. אני יכול לעזור לך, אתה רוצה את העזרה שלי? להציע לו. כן, מה הבעיה? ואם הוא אומר, לא רוצה את העזרה שלך, לא עושה לך. אין בעיה. אתה זוכר את השאלה הראשונה שאני שואל בייעוץ? שאלה ראשונה. אתה מקבל אותי בתור יועץ שלך? כן. שאלה שנייה, אתה מוכן לשלם על זה? כן. אם יש כן על שתי שאלות האלה, מותר. אם בן אדם רוצה לראות אותך בתור יועץ, אבל לא מוכן לשלם, זה אומר שהוא לא צריך אותך בתור יועץ. הוא לא מעריך אותך. כן. אם בן אדם אומר לא, עזוב, אל תן לי עצות. חס וחלילה אם אתה מתערב בחיים. זה יפגע בעודף, יפגע בך. כן. גם שאלה עסקית. יוצא לי הרבה פעמים שיחות, ואני עושה שיחות אבחון ללקוחות, ויש מקרה כזה שהורים מתקשרים להתייעץ לגבי ההתנהגות של ילדים שלהם. אז אני נותן להם עצה. אבל יוצא שאני עושה את זה בחינם. סיכמת איתו בחינם, אז תן בחינם, כאילו מה. אם אתה רוצה שזה בתשלום, תגיד להורים שזה עולה כסף. פשוט מאוד. אז זה עדיין נמצא בשלב שאני עוד לא יודע אם בעיה של הורה או בעיה של ילד. אני עוד לא יודע להציע למחיר, אני רק מקשיב. ואם בשלב הזה לעצור אותו ולהגיד לו, תשמע, כאן זה עולה כסף? פשוט ככה חד משמעי? אתה יכול להסביר לו שנגיד, אוקיי, שמעתי אותך, הבנתי אותך, כן? כן, הוא אומר, תן לי עצה. עצה כזאת וכזאת אני יכול לתת לך, אבל עצה יותר מפורטת זה רק בתשלום. אוקיי. פשוט מאוד. תאריך את הזמן שאתה, תאריך את עצמך. כי אתה למדת בשביל זה, תרחת בשביל זה, אתה 3 שנים לומד, עושה, לומד המון קורסים. מחליף המון מרצים, משקיע בזה זמן, זה עולה כסף. לגבי ייעוץ. כן. אחד בא אליי, אומר, אני מוכן ללמוד ממך, אני מוכן לשלם לך. בהמשך הדרך, הוא אומר, לא מוכן לשמוע, תחזירי לי את הכסף. איזה תנאים סיכמת איתו? אם סיכמת איתו ש... סיכמתי איתו על תנאים, הוא לא עמד בהם. אז אני לא... לא, סיכמת איתו על תנאים של החזר? מה תנאי ביטול היו?
תנאי ביטול במיטה ואני מביאה אותו לתוצר, אבל אם הוא לא פועל לפי מה שסיכמנו, mm-hmm. הוא לא יכול לדרוש ממני. יש מילה סודית כזאת, נקראת נחוי. כן? אם סיכמת שאביא אותך לתוצר ואתה לא עושה, אז נחוי. זה יהיה פי? אני רוצה להגיד לך הרבה זמן שתודה רבה על הייעוץ של ההישג שנתת לי. בהתחלה לא האמנתי, אמרתי, טוב, אני אנסה. הלכתי בדיוק לפי מה שאמרת לי. והיומן התמלא בצורה שבחיים לא התמלא לי. הוא עם הפייסבוק, כל היום התמלא תמונות. ועוד דברים שהוא נתן לי. וזה פשוט היה משהו קסם, חשבתי שאני בחלום. לא, תצליח.